שלום לכם, ברוכים הבאים לדוחה בסכנין, מכבי תל אביב כבר בשלב הבתים של הקונפרנס ליג, והיא פוגשת במחזור הפתיחה את בני סכנין. הנה לואיס הרננדס עם כדור ארוך, וואו, איזה הוצאת חוץ. האם יש שם נגיעת יד? יש פנדל. יגאל פריד קרוב מאוד ומחליט לשרוק לפנדל וגם להוציא צהוב למורה. הסבורית הוא זה שניגש לבעוט מול קנדיל והוא כובש ב-1-0 למכבי תל אביב. אחרי 7 דקות היא עולה ראשונה על הלוח, ושוב מי שעושים זאת הם שחקני ההגנה, זה שגרם וזה שמבקיע. ב-1-0 זה כדור טוב, וזה שטיין, ושטיין עובר ממושל על ידי פרץ או נבדל. שעל ידי, אני לא בטוח שהיה נבדל, אבל אני חושב שאולי המפגש של שטיין היה עם שחקן של סכנין. המסירה היא לשטיין. נכון. ושטיין לא בנבדל. מסכים איתך. הנה זה פנדל. ועכשיו הפנדל, וקיאל בידיים של פרץ עם ביתה חלשלושה. דניאל פרץ יוצא מזה כמו גדול. גנאי מגיע לכדור ונוגח אותו, פרץ לוקח, איזה שוער. זה כדור טוב, שטיין ממתין לעזרה, מקבל אותה, איזה שוער. אבדאללה ג'אבר בועט ברגל ימין, מגיע מצד שמאל ומוצא את הפינה הנכונה. שוויון בדוחה, 1-1. שמע, זה לא יפה לעשות בדקה 35, אבל צריך לזעזע, כי מכבי תל אביב לא קיימת. ועכשיו מורה מקבל את הכדור, ומורה ברגל שמאל, מורה בועט, פרץ לוקח. תשמע, קיאל עם כדור, איזה כדור, ו... איזו החמצה. זה היה חייב להיות ה-2-1 של שטיין. הרננדס, הרבה שחקנים בצהוב כחול, וזו החמצה גדולה של פריצה. קומטה מקבל את הכדור. עכשיו בואו נראה את התנועה שלו, מעביר את זה טוב, שטיין שם! איזו כניסה למשחק של אברהים הקומטה, עם בישול ראשון תוך 3 דקות על קר הדשא. ואמרנו, אמרתי, שרז שטיין עייף, תשכחו מזה, שטיין מכוון ופוגע, מהפך בסכנין, 2-1. פריצה, שולח את הכדור, זו הזדמנות למכבי תל אביב, ביטון, 4 בצד השני מחכים לכדור, וזה המצב, והכדור עולה גבוה. כל כך רצה לכבוש במשחק הזה מול האקסים, חלילה. קיאל לוקח את הכדור, יחד איתו קונטה. ותראו כמה חופשי עכשיו לקס. לקס מעביר את זה! 3-1 לבני סכנין! בדרך לאחד הניצחונות הכי גדולים שלה בליגת הבורסה לניירות ערך. מול הקהל הביתי, מול סגנית האלופה, מול מכבי תל אביב. בני סכנין נותנת הצגה ויוצאת מכאן בצדק עם כל הקופה. 3-1 יגאל פריד שורק לסיום, סנסציה בדוחה, 3-1 לבני סכנין במחזור הפתיחה על מכבי תל אביב. איזה משחק קיבלנו בדוחה, קיבלנו קבוצה מפתיעה שתדבר חזק העונה בכל הקשור לקרב על הפלייאוף העליון, וקיבלנו מהצד השני סיפור שממשיך כל הקיץ, סימן שאלה גדול על מכבי תל אביב של העונה הזו.